הבוקר ימ"ר תל אביב, מחלק מוסר, יצא בפעילות נרחבת של ביצוע מעצרים ברחבי הארץ. נעצרו 8 חשודים. בראש הרשת עומדת אישה בשנות ה-50 לחייה, אשר הפעילה את הרשת בצורה מתוחכמת, מניפולטיבית, אל מול רשויות החוק לאורך שנים. אנחנו מדברים על עבירות קשות של גרימת אדם לעזוב ארצו לצורך עיסוק בזנות, סרסרות לזנות, הלבנת הון בהיקף מיליוני שקלים. מדובר בחקירה משותפת של משטרת ישראל, מחלק מוסר, יחד עם רשות המיסים, ביטוח לאומי ופרקליטות מחוז תל אביב. בשנים האחרונות משטרת ישראל, יחד עם גורמי האכיפה, פועלת למיגור התופעה על כל מאפייניה.